בועז גוטמן, אתה יודע, אתה יצאת מהמשטרה. קראתי אתמול בלילה את התחקיר שלך, לא שמעתי בכל החיים שאנחנו עוסקים על הפרשה, אף אחד מדבר באופן כל כך בוטה על המשטרה. תסביר. אני אסביר, פה יש ספין, ספין של המשטרה. אנחנו לפני 10 ימים פיצצו מכונית של פרקליט. זה לא הפרקליט הראשון שהם מפוצצים את האוטו שלו. עורך דין ירום חכם פוצץ גם בתל אביב, רק הוא עלה באוויר. אדון דנינו הקים חטיבת תעמולה, או מה שנקרא בספרדית בריגדה לפרופגנדה. זה נשמע מצלצל וזה אמיתי. מקום המדינה אף מפקח כללי לא הקים חטיבת תעמולה. הוא כל היום מתעסק עם חטיבת תעמולה, 90 קצינים, עם מסור... מה זה אומר בעצם? שפיצצו את הפרשה, המשטרה עצמה הוציאה, פיצצה את הפרשה הזאת בשביל להסיט את האש לכיוון אחר? ודאי, ודאי. אבל שאלה, יש פה סיפור, גם אם היא עשתה את זה, אם יש סיפור אמיתי בכל שאנחנו מדברים... תקשיב, תקשיב. אז בסיפור? תקשיב, כל פעם יש את הסיפור של תעשיית הצווי איסור פרסום, כן? כל רגע זה מתחיל ככה. סוד לשניים, סוד לאלפיים. איך אנחנו מושכים את, כל, את האש לתעלה שאנחנו רוצים? מתחילים עם צד איסור פרסום. ניצב משנה אמנון שאלתיאל, שיש לו ג'יגה זיכרון יותר ממני, והוא היה סגן ראש יחב"ל, הוא אמר, אם רוצים לפוצץ סיפור, להתחיל עם צד איסור פרסום. טוב, אני אומר אותך רגע, אנחנו עוד שנייה גם נגיע לבני אמנון, אנחנו רוצים להחזקה קצרה, עוד רגע אנחנו חוזרים לממשך עניינים על הזמר המפורסם, וגם עוד כמה סיפורים כמו המסעות לפולין. אנחנו כאן, שיהיה בוקר מצוין. בוקר טוב. חזרתם אלינו, אנחנו ממשיכים בפרשת הזמרים. בועז, אנחנו ממשיכים איתך, אתה אומר שבעצם מדובר בספין תקשורתי של המשטרה. נכון. יש פיצוצים של מכוניות בלב תל אביב, עורכי דין אחד אחרי השני. עפים באוויר, יורם חכם זיכרונו לברכה, עכשיו לפני 10 ימים ממש, פרקליט ממחוז תל אביב, חיסול ממש, כן? ומתעסקים מפה עם איזה זמר וקטינות ודברים כאלה, כל מיני דברים כאלה כדי לתפוס כותרות. כי מה, כי אתה לא חושב שזה עובד בעיניך? זה לא עניין שלא חשוב. אני יכול לומר לך שהיו מקרים בישראל, שאני לא יכול לומר, שלא הוציאו צווי איסור פרסום, של אנשים בצמרת של התקשורת בישראל שהיו מעורבים מסיפורים כאלה, ומישהו כאן מתדלק את זה כדי להשיח את הדעת. ועדיין יש סיפור, אני רוצה לשאול אותך... אבל לא לממדים כאלה מפלצתיים, כאשר יש לנו פה אנשים מסוכנים שלא נתפסים, שמפוצצים מכוניות בלב תל אביב לאור היום.